ראשית אני רואה את האנשים, פגשתי את המפקדים, ואני מתרשם. גם הנחישות, גם הרמה המקצועית הגבוהה, וגם הדבקות במשימה שנמשכת פה כמעט שנה, גם בצפון, גם בדרום. מרכז הכובד עובר צפונה. אנחנו לקראת השלמת המשימות שלנו בדרום, אבל יש לנו כאן משימה שהיא משימה שלא בוצעה. המשימה הזאת זה לשנות את המצב הביטחוני ולהחזיר את התושבים אל הבתים שלהם. אני את ההנחיות האלה שהיום אתם מחכים להם נתתי בדרום וראיתי את הכוחות פועלים אחרי שלושה שבועות. יצאו לדרך, ביצעו את המשימה שלהם. זה יגיע גם כאן. ואתם צריכים להיות ערוכים ומוכנים לבצע את המשימה הזאת. ורמת המוכנות הגבוהה שהחטיבה וכל צהל הולכים וצוברים. אנחנו מסיימים לאמן את כל הסדק לקראת פעולה קרקעית בכל ההיבטים שלה, מהמסגרת הפלוגתית ועד המסגרת הפיקודית. והדבר הזה הוא חץ דרוך, מוכן לפעולה, אנחנו נדע מתי להפעיל אותו. אתם תעשו את כל מה שאתם צריכים, תנצלו את הזמן כמו שצריך. כי ברגע שזה מגיע, זה קורה. והייתי כבר בהרבה נסיבות שבהם עמדתי ליד לוחמים שאמרו לי, רק מדברים. אחרי שבוע פגשתי אותם בשטח, תוך השטח. תהיו ערוכים, זה לא דומה לדברים אחרים. יש לכם יכולת מלאה לבצע את המשימות בהתאם למה שאתם מתאמנים. תודה לכם, תודה למשפחות שתומכות אתכם, ותודה למפקדים, תודה רבה מניס. תודה לך.